אני מעדיף להתווכח איתם ועם תומכיהם בפרסיה, ולא להיפגע מהם בסתר ובמחתרות. תורתם מתועבת בעיניי, לפחות כפי שאני משוקץ בעיניהם. בכל זאת אני מעדיף את הוויכוח המוחלט איתם על פני ההסכמה הטוטלית עם אלה שהם בדיוק כמוני. חברים, ברוכים הבאים לוויכוח. ברוכים הבאים לוויכוח מתמיד. אתם פה תתווכחו, אתם תדונו, אתם תשכנעו. אני מקווה מאוד שאתם גם תזכו להשתכנע. הדמוקרטיה הישראלית נגועה לצערנו בהיעדר תרבות דיון הרבה פעמים, בפופוליזם, בדמגוגיה, מימין, משמאל. יש לנו פה חובה מאוד גדולה במועדון הזה, שהיא לא פחות גדולה לדבר על דברים שאנחנו תכף ניגע בהם, שהיא להצמיח מנהיגות עתידית, וזה החובה להציג תרבות דיון אחרת, תרבות שיח אחרת, תרבות דיון שנותנת מקום לכל הדעות, גם עם הדעות הכי מופרכות בעולם וגם עם הדעות שאנחנו הכי לא מסכימים איתן בעולם. כי הזכות להשמיע את הדעה ולהשתכנע מדעה, וגם לנסות לשכנע, היא הזכות הגדולה ביותר. מהות הדמוקרטיה היא כנראה שתי דברים. אחד מהם הדיון, שהדיון מוביל למהות השנייה, ליכולת להיות מעורב. וזה שתי המטרות העיקריות של המועדון הזה. אחד זה הדיון. זה כמו שאמרנו, הזכות לשמוע, להשמיע, לשכנע, להשתכנע, לקבל כלים ולחלוק את הכלים שלנו עם אנשים אחרים. והדבר שלי זה המעורבות. האנשים פה זה אנשים שאנחנו מצפים מהם ושיקבלו את כל הכלים להיות מעורבים. לפני 3 חודשים בבוחרים דמוקרטיה, ירדן נשא נאום שנושא את החזון שלנו במשפט אחד בצורה הטובה ביותר, והוא גם מה שהנחה את הליווי של הקמת המועדון הזה. הסטודנטים בקמפוס, במרכז הבינתחומי הרצליה, צריכים להיות מעורבים, צריכים להתפקד למפלגות, צריכים להנהיג וצריכים להשפיע. אסור לנו להיות מושפעים ממפלגות פה, לתת למפלגות להשפיע על החיים הסטודנטיאליים שלנו, כמו שלצערנו קורה בכל מיני מקומות, אבל החובה שלנו היא להשפיע. להשפיע, לשנות ולשנות את המציאות הישראלית, המציאות הפוליטית הישראלית, וזאת המהות הכי גדולה של המועדון הזה. לתת את הכלים ואת הבסיס לדיון שיוביל את האנשים שיושבים פה להיות המנהיגים הבאים של הפוליטיקה הישראלית ושל המגזר הציבורי בישראל. ומי שיושב כאן, וזו לא אמירה מופרכת, וזאת לא אמירה גדולה מדי, זה המנהיגים של המגזר הציבורי ושל הפוליטיקה הישראלית בעתיד, ועם הזכות הענקית הזאת שיש לאנשים שיושבים כאן, יש חובה מאוד גדולה שאיתה התחלתי, ואנחנו גם נסיים איתה, שזה לשמור פה על תרבות, דיון ושיח, כי אנחנו לא רק רוצים שיהיה פה נעים ושיהיה פה נחמד, לא יהיה פה נעים ונחמד גם כל הזמן, אנחנו רוצים להוות תחליף אמיתי לתרבות השיח שלצערנו משתלט על חלקים מאוד גדולים בפוליטיקה שלנו. זאת המטרה, חברים. יש לנו משימה מאוד גדולה, וזה הולך להיות מאוד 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 מעניין. לסיום, אני באמת מבקש, אחרי מה שאני אגיד, אתם תשקיעו את כל האנרגיה שיש לכם בלמחוא להם כפיים, כי כל כך מגיע להם. אז לחמשת המופלאים, שלא הפסיקו לעבוד ימים כלילות, ובתור מי שליווה אותם, אני יכול להגיד לכם שזה באמת ימים כלילות, וזה לא קלישה, שהחזון הזה, שהוא הרבה מעבר לערב הזה ולדברים שאתם רואים מסביב, הוא שינוי מהותי וגדול בתרבות של המרכז הבינתחומי, זה שייך להם, וזה ינקי, וזה גל, וזה תמיר, וזה אביב, וזה דורין. חברים, כפיים. לא יכול להיות ששכחתי את תום, אבל כי הוא גם רשום פה, אני אראה לך אחר כך, אבל לצורך העניין, תום בתור פיצוי יקבל סיים מחיאות כפיים משלו. תודה רבה.